ראיתי הרבה מאוד צורות של התנהגויות אנושיות ולא אנושיות, ואני חושב שמה שראינו פה, גם נאצים, זה מחמאה למה שראינו. טבח מתוכנן, אורגן, שיטתי, שהמטרות שלו היו חוץ מלהרוג, גם לבזות, להשפיל, ליצור אימה בקרב כל מי שיגיע לאחר מכן, שידע שככה חמאס מתנהג. ואנחנו עכשיו עם גולן ור, מפקד יחידת החילוץ הארצית. גולן, שלום. שלום. ותודה שאתה לוקח זמן כדי לדבר איתנו. אני רוצה לדעת, גולן, קודם כל, איפה האירועים של השבעה באוקטובר תופסים אותך? כמו את כל עם ישראל, בבית, במיטה, 6:30 בבוקר, אני מקבל טלפון מאנשי המודיעין שלי, שאומרים לי שקורה משהו גדול, ואני מתעורר, מבין מה קורה, וקודם כל מפעיל את היחידה. לא קיבלתי אישור מאף אחד בצבא, אבל ידעתי שזה משהו גדול, הפעלתי את היחידה וירדתי דרומה. כשאתה אומר מפעיל את היחידה, זאת אומרת, אתה מודיע לכל היחידה שהם צריכים להיות מוכנים. לא, שהם לא צריכים להיות מוכנים, שיגיעו ליחידה, שיגיעו לרמלה, זה הבסיס שלנו, יש לי 500 אנשי מילואים, לי ברור שבמידה ולא מדובר באירוע גדול, אני אתן על זה אחר כך דין וחשבון, כי הפעלתי 500 אנשי מילואים בלי פקודה, אבל אני מבין בבטן, וככה פעלתי כל החיים שלי, שזה המאני טיים, ובשביל זה אנחנו צריכים לקבל החלטות כמו מפקדים, אז אני נותן אישור גיוס בלי אישור של צה"ל. מתי אתה מגיע לשטח, לדרום, לקיבוצים? אני מגיע קודם כל ליחידה, מוודא שכולם מתגייסים. באזור הצהריים אני יורד לזיקים, הייתי מפקד בסיס זיקים 2.5 שנים, ואני מבין שיש שם אירוע. לצערי הרב, בשלב הזה היה לי רק אקדח, עדיין לא חתמתי על נשק ארוך, בסך הכל אני מפקד יחידת חילוץ ולא לוחם כמו שהייתי כל שנותיי, ולכן לא היה לי נשק, ולכן המתנתי, גם דיברתי עם האנשים בזיקים והבנתי שהם מסתדרים, זה אחרי האירוע כבר, ולמעשה אנחנו מסיירים בדרום ומבינים באזור שבת אחרי הצהריים שעיקר המשימה שלנו, אמרו לנו לא להיכנס לשם כי האזור עדיין מסוכן, זה דווקא באזור מסיבת הטבע ברעים, איפה שהיה טבח גדול, ואני מוצא את עצמי נמצא שם בסעודה, פחות או יותר, כשכולם אכלו סעודה שלישית בשבת, נמצא שם במסיבת הטבע ומתחיל לעבוד. אבל בעצם זה לא תפקידים שאתה רגיל, אתה רגיל להגיע למקומות של אסון טבע בכל העולם, זה לא דברים שאתה רגיל להגיע. תראה, היחידה היא לא יחידת חילוץ רגילה, אני חושב שאפשר לקרוא ליחידה שלנו כיחידה שפותרת בעיות. כל בעיה שיש, אנחנו נמצאים שם ויש לנו את האנשים הכי טובים כדי לפתור את הבעיות. במקרה הזה, יש פה משימה של חילוץ אנשים חיים ואיסוף הרבה מאוד אנשים לא חיים, שזה בהחלט מה שאנחנו יודעים לעשות. לצערי הרב, עד היום זה היה בעיקר בחוץ לארץ, אבל עכשיו פה מצאנו את עצמנו משתמשים ביכולות שכן יש לנו ולמדנו לעשות אותם. אז אתה מגיע אחרי, אני חושב, כמה שעות, כשאתה מקבל אישורים כדי להיכנס? אף פעם לא קיבלתי אישור לשום דבר שעשיתי בשבועיים האחרונים. בימים האחרונים זה כבר נהיה מסודר, אבל שבוע וחצי עבדתי בניגוד לפקודות ובלי אישורים, אלא רק בעיקר לאור הערכת מצב של מה שאני קיבלתי. אני עדכנתי שזה מה שאנחנו הולכים לעשות, אבל זה לא היה לפי שום פקודה שקיבלתי. אז מה אתם עושים ומה אתם רואים בעיקר? אז אנחנו מגיעים לשם ובאמת רואים את הטבח הגדול שהיה שם. אני לא אכנס לפרטים, באמת תמונות מזעזעות. אנשים בכל מיני מצבים, אנשים, נשים, ילדים, כל מיני מצבים, ואנחנו אוספים אותם למקום אחד. משתדלים לנהוג בהם בכבוד הגדול ביותר וברגישות הגדולה ביותר האפשרית. ומשתדלים לא להשאיר שום אדם או חלק שלו בשטח, כי אנחנו מבינים שהמשפחות הולכות להידרש לדבר הזה במשך חודשים ארוכים לנושא הנעדרים. אנחנו רואים עכשיו שיש עוד הרבה נעדרים, אנחנו הבנו את זה בשעות הראשונות, ולכן איפה שעבדנו השתדלנו לעבוד מאוד מאוד מסודר ונקי.
זה מה שעשינו בכל הלילה שבין שבת לראשון. מה שראית במסיבה הזאת, זה דבר שראית במקום אחר? לא, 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 לא. באף מקום לא ראיתי. אני נלחמתי בדרום לבנון, ראיתי איך חיזבאללה מתנהג לאנשי צבא דרום לבנון, צדל, כשהוא כובש מוצבים שלהם ומתייחס אליהם כבוגדים, מה הוא עושה להם. ראיתי בחברון רצח של כל מיני אנשים, הייתי בעזה, הייתי ממפי בכפר דרום, ברפיח, הייתי באסונות טבע. באמת ראיתי הרבה מאוד צורות של התנהגויות אנושיות ולא אנושיות, ואני חושב שמה שראינו פה, גם נאצים, זה מחמאה למה שראינו. טבח מתוכנן, מאורגן, שיטתי, שהמטרות שלו היו חוץ מלהרוג, גם לבזות, להשפיל וליצור אימה בקרב כל מי שיגיע לאחר מכן, שידע שככה חמאס מתנהג. ואני מאוד מקווה שהאנשים בארץ ובעולם יבינו עם מי יש להם עסק. מצד שני, אני יכול להגיד לך שאנחנו נלחמנו עם מחבלים. אני באופן אישי הרגתי שתי מחבלים. הרמה שלהם היא רמה הרבה יותר נמוכה משלנו. הם חכמים על זקנים, על נשים, על ילדים. אין מקום שבו חיילי צה"ל שנלחמו בהם, שהחיילים לא ניצחו אותם. אז מצד אחד, באמת זוועה מאוד מאוד גדולה, ואפשר להגיד שהם חיות אדם. מצד שני, שאף אחד ממי ששומע אותי לא יקבל איזשהו פחד או איזשהו חשש שצה"ל נכנס למקום שבו יש מפלצות. הכל טוב, חיילי צה"ל הרבה יותר טובים ברמה המקצועית מהמחבלים. זה נכון מה שאתה אומר, אבל בכל מקרה הם נכנסו לבתים, שזה אמור להיות המקום הכי בטוח. זה קצת מפחיד. אתה צודק, אני לא בא ליפות שום דבר. היה פה נפילה של הקו הראשון של המוצבים של צה"ל, היה פה כישלון של המודיעין של צה"ל, של גופי הביטחון, שבק, מוסד הישראלי, בכוונות של הערבים. את הכישלון הזה שילמנו עליו האזרחים, חיילים, שוטרים, מדינת ישראל, מחיר מאוד מאוד יקר. אין לזה שום הסבר איך מחבלים נכנסים לבתים של אזרחים בכל כך הרבה מקומות, ושעות נמצאים בשטח ישראל, מתנהגים כאילו שזה השטח שלהם. אין לזה שום הצדקה ושום הסבר טוב כרגע. הדברים האלה עוד יחקרו. אני כן יכול להגיד שאנשים השתמשו במושג שואה, ואני חושב שבאמת התמונות הן תמונות מהנוראות שראינו בהיסטוריה היהודית. מהצד השני, ברגע שאנשים בארץ הבינו מה קורה, וזה דקות, דקות אחרי שהמחבלים פרצו פנימה, התחילה התקפה של יחידים, אזרחים, חיילים, שוטרים, אל תוך היישובים, אל תוך הקיבוצים, במטרה לחצוץ, למנוע את המשך ההתפשטות של הרצח, וחיילים שילמו בחייהם, נפצעו ונהרגו והגנו על האזרחים מאוד מאוד מהר, אחרי האקט הראשון שהיה. הבן שלי ביחידה מיוחדת, עוד הרבה מאוד חברים שלו נהרגו בהתקפה על כפר עזה, על קיבוץ רעים, ואני יכול להגיד ששואה זה מקום שבו יהודי נהרג ואף אחד לא אכפת לו. מה שהיה פה הוא כישלון, כישלון של ההגנה על התושבים, אבל ברמה הלאומית, ואני יכול להגיד לך שגם ברמה המבצעית, אחרי הכישלון הזה, להגיע למצב שבו תוך מספר שעות לא ארוך, 22 יישובים ובסיסים כבר נמצאים בשליטה חזרה של חיילי צהל, שוב, בלי פקודה מאורגנת, רק על יסוד הגבורה והמקצועיות של פרטים ויחידות קטנות, זה משהו שהוא מעורר הערכה,
שוב, זה לא תירוץ לכישלון שהיה. אני רוצה לחזור על המילה שואה ודברים שאנחנו כן רואים, ואולי יש אפשר להשוות את זה לשואה ולאנשים ששוללים את השואה, והעובדה שיש היום אנשים שמפקפקים בדברים, בתיאורים שלא אמרת לנו, אני מודה לך שלא אמרת לנו, הם מפקפקים ואומרים שזה לא נכון. איך אתה מרגיש עם זה? מה יש לך להגיד? אתה מסתכל על בן אדם עיוור, ואתה אומר, איך אתה לא רואה? הרי יש לך עיניים, נכון? יש לאנשים עיוורים גם עיניים. אתה מסכים איתי? כן. נכון, העין, האיבר, לא חסר לאנשים עיוורים, לחלק מהם. אבל יש משהו מאחורה, במוח, שהוא לא מחובר. הבעיה היא, זה לא שהם לא בני אדם, וזה לא שאין להם עיניים, אלא שמשהו מאחורה לא מחובר. עכשיו, זה לא שזה לא מחובר ברמה הפיזית, זה שזה לא מחובר ברמה המוסרית. והאנשים האלה, אני אפילו לא כועס עליהם. אני פשוט מרחם עליהם. כי כנראה שזה לא בעיה רק לגבי היהודים, או לגבי מדינת ישראל. אני חושב שהבעיה הזאת היא בכל החיים שלהם. כי מי שלא מבין כרגע מה זה רע, ומה זה טוב, מה זה רשע, ומה זה צדק, כי זאת הדוגמה הכי ברורה שיש בעולם, אז כנראה שהוא גם ביתר החיים שלו הוא כאלה. זה אנשים שכנראה יותר מרחמים על כלבים מאשר על בני אדם. יש כאלה, יש כאלה אנשים. זה פשוט רחמים עמוקים יש לי עליהם. אנחנו לא ניקח הרבה זמן, גולן, רק עוד שאלה. אנחנו רואים שאתה נמצא בשטח, אתה במדים. מה אתה עושה, אם אפשר, אתה יכול להגיד? אז אנחנו קודם כל מתכוננים למלחמה. יש לנו צוותים שמצטרפים, גם אני באופן אישי, לכל הכוחות הלוחמים. בסדר? אז זה קודם כל מתכוננים להתקפה. הדבר השני שאנחנו עושים, שהוא הכי חשוב לנו עכשיו, זה לעבור קיבוץ קיבוץ, בית בית, ולמצוא את כל הנעדרים. אנחנו עכשיו עם כמות מאוד גדולה של נעדרים, וחסרים הרבה אנשים. אנחנו עוברים בית בית במבצע שאני קורא לו למצוא את האחד. המשימה של כל יחידה אצלי ביחצה, כל פלוגה, זה למצוא כל יום מישהו אחד שלא מצאו אותו עדיין. אנחנו מפעילים מודיעין מאוד מתקדם בשיטות שלמדנו לאורך השנים בכל האסונות, איך מצליבים מידע, איך בונים סיפור, ואיפה לחפש באופן מדויק אנשים. אנחנו, ברוך השם, כל יום מצאנו בשלושה, ארבעים האחרונים, בין ארבעה לשישה אנשים שלא מצאו אותם עד היום. וזה המאמץ המרכזי שלנו. אנחנו עוברים, העבודה היא עבודה מנטלית לא קלה, זה למצוא לפעמים חלקים של אנשים, אבל לדעת איפה לחפש אותם, ואנחנו יודעים את זה כמשפחה שמקבלת את הנעדר של החזרה אליה, המעגל החיים שלה שלם. להישאר בחוסר ודאות זה נורא, אנחנו מכירים את זה, ובזה אנחנו מתעסקים. שאלה ממש אחרונה, גולן, איך לא קורסים? אנחנו מאומנים, אנחנו מאמינים בעצמנו, מאמינים בקדוש ברוך הוא, מאמינים בכוח של עם ישראל. אני יכול להגיד שמי ששומע אותנו עכשיו הוא כנראה חלק מאותה קבוצה נהדרת שנקראת עם ישראל, שמחזקת מאוד את חיילי צהל, גם בתפילות, גם במעשים, גם בהתנדבות. ואתה שואל איך לא קורסים? אנחנו לא קורסים, בעיקר בגלל הכוח שאנחנו מקבלים מעם ישראל. גולן וח, מפקד יחידת החילוץ הארצית, תודה רבה. ותודה על העבודה שלך. תודה, להתראות.